ניצחון שלישי ברצף, קסום, מדהים דרך אגב, כל הכבוד לחבר'ה, שבאמת בלי קהל, בלי הכל, אבל בואו נדבר היום על משהו אחר, זה אבן דרך היום, עוד אבן דרך, עוד חוויה, שונה, מקווה שלא נחזור עליה, אבל המצטיין מבחינתי זה שכרגע מצלם אותי. מוני! מוני. מגיע לו. אני מודה לך מקרב לב על זה שנתת לנו לראות את המשחק. לא קל, לא קל מה שמוני עושה בחורף, קיץ, סתיו, אביב, עומד, מצלם, ראינו את המשחק, תודות לך, תן לי, באמת, אני, אין מילים להגיד את התודה, אז קודם כל, באמצע הצילום, תודה רבה, תודה לאבי אלימלך, תודה לאישי, תודה לאשר, לשייקו שארגן את השנייה, לשייקו שבלעדיהם לא היינו רואים את המשחק, תודה גם לפורטל יפו, אבל זה הבנתי שנפל, אז לא יכולנו לראות, באמת עשית אותנו היום אנשים מאושרים, ממה שיצא לראות מהמשחק דרך אגב מבחינה מקצועית, ברקוביץ' היה חסר היום במרכז שדה, ולכן בסוף גם ראיתי קצת לחץ מצד בגלל שמפקיע. בסך הכל קבוצה מבחינה התקפית לא קלה, מבחינה הגנתית קצת פחות טובה. סויב היה טוב, לפי מה שאנחנו ראינו ממה שראינו, עידן דוד היה טוב ממה שאנחנו ראינו היום. מרציאנו עשה את העבודה. מרציאנו עשה את העבודה מלבד הגול, דרך אגב, שהיה קצת טעות, אבל בסדר, זה קורה. את מרציאנו אנחנו אוהבים ומוכירים. כולם אוהבים. ומרציאנו שחקן ענק והוא מגן מצוין. נכון, באמת, זהו, כל הכבוד. כל הכבוד למי שהגיע, כל הכבוד למי שראה בבית. ובמיוחד כל הכבוד לאלה שהעבירו את המשחק. אבן דרך, זו קבוצה, כמו שאמרתי, מועדון מסוג אחר. וזה אולי גם היתרון בלהיות קבוצת אוהדים ובקבוצת חברים בקבוצה כזו. כיף גדול, כיף ענק. זהו, שבוע הבא במרמורק, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל לפי מה שהבנתי, גם אלעד, גם קריית מלאכי בתיקו, המקום השני בהישג יד, זו מטרה שצריך להציב עד סוף העונה, מלבד העובדה שכל משחק אנחנו רוצים לבוא ונצח. שבוע הבא לתמי משחק, דרך אגב, מוקש, משחק קשה מאוד במרמורק. וזהו, נקווה שנחבר ניצחון רביעי, כי הקבוצה מתחילה להתחבר ולראות כמו קבוצה, סוף סוף, אחרי שהיינו כמו אסופה. זהו, כל הכבוד לכולם. עוד שבוע, עוד ניצחון, עוד 3 נקודות. התעוררנו, אבל התעוררנו בזמן. חג שמח, וחג פסח שמח וכשר לכל הקהל שלנו. שתהיה לנו, קודם כל, שנהיה בריאים, הכי חשוב מעל הכל, שנהיה מאושרים, פרנסה טובה גם לא תזיק, ושנצליח, ושיהיה לנו כיף עם הקבוצה הזו, ובאמת אני מקווה שזה פעם אחרונה שיהיה פה רדיוס בלי קהל, משחק ללא קהל, לא רדיוס, אבל משחק ללא קהל, כי פשוט כדורגל נועד לאוהדים, שילמנו את המחיר שהיינו צריכים לשלם, אנחנו צריכים להתחיל להתנהג יותר יפה, ואנחנו נתנהג יותר יפה, והמקום של הקהל להיות ביציע ולעודד את השחקנים, לא לעמוד למטה פה מתחת למנהרה. וזהו, כל הכבוד לכולם. תודה.